הלאה, הלאה, הגנה, הגנה! טוב, טוב! כבר 19 גול. שלושים ושלוש. מספר שלוש הרצליה כרטיסאות. מספר 8 רחובות כרטיסאות. הלאה, הגנה! שלוש הרצליה כרטיסאות. מספר 8 גול מ-7 מטר. Thank you.
gol. Hala, hala. Hala, hala, dosta gana, defense. Maestro gol. Pare să rimă și la șerțile, să nu ne dea poate. Yeah.
Srehta. Parcimone. Parcimone, Srehta. Slože Sregol. Slože Mehamed Gol. Ay, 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 ay
14 הפתעה. מספר 86 גול. Oh!
נכנס מספר אחד. מספר שבע גול. הלאה, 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 הלא
Come on.
הרב. מספר 36.